לציון זכרו של ראול ולנברג. בוא נתחיל בזה. כן, קודם כל תודה שהזמנת אותי לתוכנית, למרות הפיקשור שהיה בפעם הקודמת. אני מאוד מעריך את זה. קודם כל... על קו הטלפון, אני מיד אסביר לכם במה הדברים אמורים, אבל אני רוצה קודם כל לפנות אליו. שלום לך, שבת שלום, דני ריינר. שבת שלום לך ולמאזינים. עכשיו אני רוצה להציג אותך למאזינים. דני ריינר הוא מנהל המשרד הירושלמי של הקרן הבינלאומית על שם ראול ולנברג, והיום, 4 באוגוסט, על פי מניין האומות, הוא בדיוק היום יום הולדתו המאה של ראול ולנברג. הוא נולד בשוודיה ב-4 באוגוסט 1912. וביום חמישי היה לנו שידור של שעתיים, מ-2 עד 4, שעסק בראול ולנברג, ואתם יודעים, שידור ישיר. אז פה ושם הטכניקה היא טובה מאוד בדרך כלל, אבל יש תקלות, הטלפון כן נכנס, לא נכנס, דברים כאלה קורים, אין מה לעשות. וניסינו להכניס את דני לשידור, וזה לא צלח ככה לקראת הסוף, ונכנסנו למצוקת זמן, בסדר, התגברנו, השידור עבר בסדר גמור, והזכרנו את המשרד הירושלמי. ועכשיו אני פונה אליך, דני ריינר, בשביל מה צריך משרד ירושלמי שיש לו סניפים בניו יורק, ואני מבין בעוד מקום או שניים, לציון זכרו של ראול ולנברג? בוא נתחיל בזה. כן, קודם כל תודה שהזמנת אותי לתוכנית, למרות הפיקשור שהיה בפעם הקודמת, אני מאוד מעריך את זה. קודם כל, העמותה היא אכן העמותה שנוסדה בניו יורק, זה בעצם הגשמת חלום של שני אנשים, תום לנטוש, שהיה יושב ראש ועדת החוץ וביטחון של הקונגרס, תום לנטוש המנוח, הוא בעצם הבן אדם היחיד שהיה ניצול השואה ששירת בקונגרס, הוא ניצל ידי ולנברג, והאדם השני, בדל לחיים ארוכים, הוא ברוך טננבאום, יהודי ארגנטינאי, שהקדיש את כל חייו לנושא של דיאלוג בין דתי, וגם בנושא חשוב לא פחות, שזה הכרת הטוב והכרת תודה. ובזה אנחנו עוסקים. עכשיו, כאמור, לעמותה יש משרדים בניו יורק, זה המרכז, משרדים בברלין, דווקא בכנסייה האבנגלית, כי העמותה היא לא יהודית, אפילו היום היושב ראש הוא נוצרי. טוב, גם ראול ולנברג לא היה יהודי. גם ולנברג לא היה יהודי, כן, נכון. עכשיו, גם בבונוס איירס יש לנו משרד גדול, וגם בירושלים, אני חושב שזה אך טבעי שיש לנו משרד פה. אנחנו מקיימים פעילות מאוד ענפה, גם מחקר וגם חינוך. עכשיו בוא נתקדם, כי אתה יודע, זמננו קצר מאוד, והרבה זמן לא נוכל לאפשר לך כאן בשידור. אבל לגופו של עניין, אתם מעמידים פרס של 100,000 אירו למי שייתן לכם מידע על ראול ולנברג. עכשיו, אנחנו יודעים, מהשידור עלו דברים מאוד מעניינים, היה כאן פרופסור שלמה אהרונסון, והוא סיפר דברים שהחוקרים יודעים, שראול ולנברג למעשה נשלח על ידי ה-OSS, על ידי המודיעין האמריקני, כדי לעזור בהצלת יהודים, ומבחינתם של הרוסים, והוא נתפס בבודפשט ב-17 בינואר 45, הוא היה סוכן אמריקני, וסטלין הפרנואיד הרי לא עשה חשבון עם כלום, ועל כלום, וככה פחות או יותר כעבור שנה, שנתיים, עוד ראו אותו בחיים אחרי שנה, שנה וחצי, ואחר כך נעלמו עקבותיו. אז בשביל מה צריך להעמיד פרס? תראה, קודם כל כי זה טרגדיה אנושית, ואנחנו חייבים לו, כי לראול ולנברג היה פן של גיבור, הוא הציל רבבות של אנשים, מצד שני הוא אישית, כן? נחטף או נשבע על ידי הסובייטים יחד עם הנהג שלו, אין, לא נכון, תשכח את זה, וילמוס לנגפלדר. נכון, גם הוא נעלם. למעשה נעלמו עקבותיו, אני חושב שזה חוב מוסרי, חוב למשפחה שלו, אתה יודע שהאימא שלו וגם האב החורג התאבדו ב-1979. טרגדיה נוראה. ללצר, הם לא יכלו לעמוד בזה. יש לו אחות למחצה, נינה, שהיא בת 90 בערך, עדיין גרה בשוודיה. אם אני לא טועה, הבת שלה נשואה לקופי ענן, יכול להיות דבר? נכון. הבת של נינה, קוראים לה נני, נשואה למי שהיה מזכ"ל האו"ם, קופי ענן. ועכשיו, אתמול התפטר בגלל מה שקורה בסוריה. בגלל מה שקורה בסוריה. וחוסר יכולתו לעזור, כן. בדיוק, בדיוק. עכשיו, אם אתה שואל אותי לגבי הפרס, אנחנו חושבים שזה חובה מוסרית לעשות את זה. אני לא יודע להעריך מה הסיכויים של הפרס הזה. אז בוא נתקדם, ואני אשאל אותך שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה יש היום לפוטין או לרוסים? הרי העידן הקומוניסטי עבר מן העולם, ויש לכם חשש גדול, לא רק לכם, להרבה חוקרים שהרוסים עדיין מסתירים. אז הם רצחו אותו, הם הרגו אותו, בימי סטלין הרגו מיליונים. למה הם לא יכולים לבוא היום ולומר,
אנחנו נרצח כנראה בזה וזה, הוא קבור אי שם, בואו נחפש. למה הם עדיין מסתירים? קודם כל, אין לנו ספק שהם מסתירים, משום שהם לא מעניקים גישה חופשית לארכיונים של הקג"ב. למה, בעצם צריך לשאול סובייטולוג או רוסולוג, אני יכול רק לשער שזה קשור לתרבות הארגונית שלהם, במיוחד של הנשיא פוטין, שהוא יוצא הקג"ב היום, ה-FSB. ויש איזשהו עניין של לויאליות או נאמנות, יכול להיות שיש איזשהו מידע שהוא מביך אפילו עד היום לגבי מה שעשו עם האיש, סביר להניח שהם רצחו אותו, קשה מאוד לחשוב שיש אפשרות אחרת, אבל זה בהחלט זו שאלה שמעסיקה הרבה היסטוריונים ואין תשובה ברורה, אבל שאלה... אין ספק שהם מסתירים מידע. כן, שאלה נוספת ואחרונה וכאן ניפרד. יד על הלב, ממשלת שוודיה לא יותר מדי מתאמצת ולא התאמצה לאורך ההיסטוריה. למה? אתה יודע מה, שר האינטגרציה של שוודיה, אריק אולנהג, איש צעיר ומאוד מוכשר, היה פה לפני חודש בכינוס, והוא אמר במילים מפורשות ששוודיה לא עשתה מה שהייתה צריכה לעשות. למה? אגב, שוב, שוודיה אנחנו... הייתה ניטרלית בזמן מלחמת העולם השנייה, צריך לציין את זה. לא ואפילו רק זה, סי על הגרמנים. כן. חלק ממשפחת ולנברג, מהדודים שלו, עשו עסקים מאוד מאוד חשובים עם הנאצים. כן. ושוודיה כנראה, כמובן שהייתה נאוטרלית. אני מניח שבסוף המלחמה הם חששו להתעמת עם ברית המועצות, וכנראה שלא קיבלו גם רוח גבית מהמשפחה. אני מבין. טוב, אנחנו בדברים החשובים מאוד האלה נסתפק. היום 100 שנה להולדתו. יום חשוב, אכן. יום חשוב, חסיד אומות העולם, ראול ולנברג. דני ריינר, תודה רבה לך. תודה רבה, יצחק, ושבת שלום. שבת שלום ומבורך. עכשיו אנחנו נמשיך בתוכנית הרגילה שלנו, ואולי סקירה מהירה מאוד של עיתוני הבוקר, 24 שעות האחרונות בעולם. הדברים החשובים חשובים. הניו יורק טיימס, עוד נשוב אליו, יש לנו כמה דברים מעניינים כאן, מאוד אפילו, אבל הכותרת הראשית של מדור העולם, לא המדורים האמריקנים, מדברת על כך שהייתה אתמול התקפה במחנה ירמוך. בדמשק שם ישנה 150 אלף פליטים, פלסטינים והצאצאים שלהם. מי תקף? לא ידוע. כל אחד מכחיש. המורדים אומרים לא אנחנו, ואומרת הממשלה לא אנחנו, אבל כל אחד מהם מאוד צריך את הפליטים הפלסטינים כדי לקבל לגיטימציה בתוך העולם הערבי. אז בשאר אסד מאוד חשוב לו להיות המגונן של הפליטים הפלסטינים, כי זה נותן לו איזשהו כרטיס כבוד, ואותו דבר המורדים. אבל תקפו אותם, את הפליטים במחנה, מחנה ירמוק כאמור, ונהרגו למעלה מ-20. עכשיו, מי עשה את זה? לא ידוע. זאת כותרת אחת. כותרת שנייה, ג'פן טיימס. אתמול תלו שני פושעים ביפן, על פי הוראת שר המשפטים. אחד תלו בבית הכלא בטוקיו, ואחד בבית הכלא באוסקה. ואלה הנידונים למוות, מספר 4 ו-5 שהוצאו להורג השנה ביפן. תתפלו לשמוע, אבל יפן, ביחד עם חלק ממדינות ארצות הברית, הן שתי המדינות היחידות במערב שעדיין מוציאות להורג. אבל חוץ מזה, יש להם כמובן סיפור האולימפיאדה מחזיק את כל העיתונים גבוה גבוה. הנשים, נבחרת הנשים בכדורגל, ניצחו את ברזיל 2-0, הם משתוללים משמחה בכלל. נשים מביאות הרבה מאוד כבוד לכולם, לבריטניה ולארצות הברית, הרבה מאוד מדליות, חגיגה. אז זה צד יותר מחוייך, הוצאה להורג זה הרבה פחות מחוייך. Christian Science Monitor, מדעני נאסא, ביום שני הקרוב מתכוונים להנחית את Curiosity על מאדים. Curiosity זה רכב חלל שגדול כמו מכונית, שוקל יותר ממכונית, מתוחכם בצורה שעוד לא הייתה, ויוריד אותו עם פלטפורמה בעזרת רקטות האטה מיוחדות, מתפללים שזה יצליח, כי אם זה יצליח, יגלו סוף סוף אם יש מים על המאדים. ומדענים אומרים היום שאם יתברר שיש מים על המאדים, בתוך 10 שנים יהיו שם האנשים הראשונים לחיטות על המאדים, אפשר יהיה להתחיל להקים מושבות שם. בלי מים אין חיים. אז מים, מקווים שיגלו שם מים, וגם הגיאולוגים, יש שם הדבר הזה, הקוריוסיטי, אם הוא ינחת בשלום ביום שני הקרוב, יכול לעשות כל דבר. סיפור אחר מחזיר אותנו לסוריה, אלפו. אלפו היא העיר המאוכלסת ביותר בסוריה. והיא הייתה עיר שקטה וצייתנית, ולא הייתה שום בעיה, לא זה כבר מתחיל בפברואר,
כל המאומות האלה בפברואר מתחילות, ושום בעיה לא הייתה באלפו. אבל במאי, שירותי הביטחון הסורים רוצחים כמה סטודנטים. אני יודע, קצת עשו מאומה, לא משהו רציני, ואז כל העיר התחילה להתקומם נגד, נגד הממשלה. הדיילי טלגרף, אז זהו, המדענים קובעים שבעוד 10 שנים יהיה כבר אדם על מאדים, וזמן לא רב אחר כך יתחילו אולי המושבות הראשונות. נשות בריטניה, בצוות או בנבחרת לאולימפיאדה, מביאות הרבה מאוד כבוד ומדליות, והם הם מאוד מאושרים הבריטים. עכשיו, שוב, אנחנו חוזרים לסוריה. יש קרע בין המורדים, כבר יש קרע בין המורדים. מפני שהאחים המוסלמים, הנוסחה הסורית, חדרו אל בין המורדים, ולא כל המורדים מוכנים לקבל את זה. יש קיצונים דתיים, ויש הרבה פחות, ויש חילוניים, והשסעים בתוך המורדים זה לא דבר שמבשר טוב. בכל מקרה, זה לא מקל על, על סילוקו של בשאר אסד. האינדפנדנט הבריטי, יום רביעי השחור. מה זה ה-Black Wednesday הזה? יום רביעי השחור בכל שנה מגיעים רופאים צעירים מבתי הספר לרפואה ברחבי בריטניה ומתחילים, אני צוחק אבל צריך לפקוט, מתחילים לעבוד בבתי החולים בתורנויות. הבריטים ידועים בבלגן שלהם. מגיע רופא לחדר מיון, פתאום הוא ילד בן 24-5, הוא לא יודע מה החיים שלו, למד בבית ספר לרפואה, אין השגחה, אין רופא בכיר שמלמד אותו מה ואיך ואיך לגשת, והם זורקים אותם למים. התוצאה היא שבאותה תקופה, למין אותו יום, יום רביעי השחור, ועד תקופה מסוימת, יש עלייה של 6% במקרה המוות בבתי חולים בבריטניה. זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, כי גוף האדם זה דבר מאוד מאוד מסובך, וההבדל בין רופא בעל ניסיון ורופא מתחיל הוא עצום, או רופאה, יש יותר רופאות מרופאים היום ברוב מדינות העולם, העולם הראשון. אז זהו, זה נקרא יום רביעי השחור, והאינדפנדנט כותב על זה. בואו נעבור ללמונד ונראה מה קורה שם. רוסיה וסין מיצרות על הסתלקות קופי ענן, כפי ששמענו בחדשות, הן גם מיצרות על התמיכה הגורפת שעצרת האום נותנת למה שהם מבינים, המורדים, מפני שזה רק ימשיך את שפיכות הדמים, והקריאה לחילופי השלטון מתגברת והולכת. למונד, כמובן, בעמוד השער עוסק בזה. פרנקפורטר אלגמיינה, האולימפיאדה. יש להם אתלט עודף כדור ברזל, דיוויד שטול, חסרו לו 3 סנטימטר. 3 סנטימטר, דרי צנטימטר, למדליית הזהב. והם אוכלים את הלב, 3 סנטימטר. זה נשמע כמו בדיחה גסה, אבל בסדר, נו. יש לנו כאן, בואו נסיים את הסיבוב הזה עם הוושינגטון פוסט, מצרים, זו ידיעה מעניינת. מצרים דורשת את שחרורו של טריק מחמוד מוחמד אל-סאווה. הוא מצרי, והוא בגואנטנמו, והוא מומחה לחומרי נפץ, והוא עצור שם על ידי האמריקנים, אבל אתם יודעים, זה מחוץ לגבולות ארצות הברית, אז אין צורך להביא אותו לבית משפט אזרחי, עדיין לא הגישו נגדו תביעות. עכשיו בא הדובר ממשלת מצרים, הדובר של הנשיא מורסי, בבקשה תשחררו אותו, זה לא חוקי, זה לא ליברלי, זה לא דמוקרטי, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. ואומר הוושינגטון פוסט, זה הקוץ הראשון ביחסים שבין מצרים לארצות הברית. נקווה שלא, לנו זה לא יועיל, כל הדברים האלה הם בהחלט לא יועילו לנו. אבל זוהי פחות או יותר הסקירה. עכשיו בואו נתחיל מהעניינים הגדולים יותר. יש לנו עוד עיתונים, אבל אני רוצה יותר להיכנס לעומק. ה-International Herald Tribune של אתמול, 3 באוגוסט. אז יש לנו כאן מאמר חשוב ביותר. אני רוצה להציג אותו לפניכם, רק שנייה, גרוני. צחיח, עכשיו זה כבר בסדר. המאמר הזה נכתב על ידי אשטון קרטר ועל ידי ג'יין לוט. שני האנשים האלה, אשטון וג'יין, הם
הראשון הוא סגן שר המזכיר לענייני הגנה, והשנייה היא סגנית המזכיר להגנת המולדת, מה שהם קוראים Homeland Security. והם מפרסמים מאמר בניו יורק טיימס, שמדבר על חיזוק המרחב הקיברנטי של ארצות הברית. במה מדובר? מדובר בהתקפות, אתם יודעים, הסייבר ספייס, סייבר זה קיברנטי, זה השליטה מרחוק. הסייבר ספייס זה המרחב הקיברנטי, כך בעברית. ואנחנו כל הזמן נתונים להתקפות, גם התקפות של מדינות, וגם התקפות של יחידים, מרושעים, מנובלים, אני יושב אל האינטרנט, אני מנסה לקרוא משהו, בום, קופצת לי כותרת, יש לך איזה וירוס דוני, אנחנו מסלקים אותו. טוב, סלקו אותו, תעזבו אותי כבר, תנו לי לקרוא. כל הזמן בעיות עם בעיות ובעיות. וההתקפות האלה נעשות ברמה אינדיבידואלית וברמה לאומית. וכותבים השניים שארצות הברית מוכנה להגנת המולדת, אז יש בדיקות בשדות תעופה, ויש משמר החופים, ויש, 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 ויש. אבל במה ששייך למרחב הקיברנטי, ארצות הברית לא עושה מספיק. ועכשיו הייתה איזו דחיקה שנדחתה על ידי הקונגרס לפני שיצא לפגרה, בגלל לחץ של הבית הלבן, והרבה מאוד ויכוחים. במה מדובר? מדובר בזה שאם תהיה התקפה של גורם עוין, למשל איראן, התקפה קיברנטית מהסוג הזה, על המרחב הקיברנטי. וההתקפה הזאת תפגע בתשתית של ארצות הברית, באינפרסטרוקטורה, זאת אומרת, רמזורים לא יעבדו נכון, והמערכת הבנקאית, וכל מיני דברים כאלה, ורכבות ייסעו בזמנים לא נכונים, ורכבת כזאת תכוון לפסים שתעלה עליהם רכבת אחרת, תוהו ובוהו שלא יתואר. אז אתה יכול לבוא ולומר, נזק אזרחי, פגיעה בכלכלה, כל הדברים האלה הם נכונים, הם כואבים מאוד, אבל בסדר, התגברו עליהם. אלא מה? מה שלא ידוע לאנשים הוא ש99% מהחשמל שצבא ארצות הברית צורך בארצות הברית בא ממקורות אזרחיים. ו90% מקשרי האינטרנט של צבא ארצות הברית מגיע דרך רשתות מסחריות, שגם הן עובדות כמובן בתורן, הן עובדות עם גופים אזרחיים. וכשתתחיל המאומה הזאת, זאת תהיה פגיעה חמורה מאוד גם ישירות בצבא האמריקני, בביטחון האמריקני. ויש רק דרך אחת להתגבר על זה. והדרך היא פשוט לשלב את המידע ואת מערכות ההגנה של הפנטגון ושל ההומלנד סקיוריטי, ההומלנד, המנהל להגנת המולדת, עם המערכות האזרחיות, הפרטיות, הבנקאות, לשלב אותן ביחד כדי ליצור מערכת הגנה במרחב הקיברנטי נגד התקפות זדוניות על ארצות הברית. כמובן שהמאמר הזה נכתב כדי לעודד את את ההצבעה הנכונה בקונגרס. ההצבעה הזאת לא הגיעה, הוול סטריט ג'ורנל משתולל, מפני שהבית הלבן, הדמוקרטים, ואולי גם הנשיא אובמה, באו ואמרו שהשילוב המופרז הזה לדעתם בין מערכות אזרחיות למערכות צבאיות בהגנה על פריצות לאינטרנט, מביא אותנו לג'ורג' אורוול 1984, לסיוט הזה של מדינה ששולטת בחיי אזרחיה. ואומר הוול סטריט ג'ורנל במאמר מערכת אתמול, הוא אומר, ככל שאנחנו מאוד מאוד מעריכים את החופש האישי של האמריקני, ואנחנו נלחמים עליו וכל הדברים האחרים, אנחנו לא רואים איך הסיוט האורווליאני הזה קם וקורם עור וגידים. הדברים האלה לא רציניים, אבל זה תקוע, זה כרגע תקוע, והנה המאמר שהם כתבו. אני רוצה לעבור לעמוד השער, אני כאן אפילו לא טרחתי לחתוך את הדפים כפי שאני נוהג לעשות. יש לנו בעמוד השער של ה-International Herald Tribune, שוב, לאלה שקצת מתבלבלים, אני שם ומזכיר, ה-International Herald Tribune, זה למעשה ה-New York Times, זה The Global Edition of the New York Times, זה אותו עיתון, אבל זוהי המהדורה האירופאית.
אז מהאינטרנט אני ניגש ישר לניו יורק טיימס בארצות הברית, בניו יורק. כאן אני מקבל את מהדורת הנייר, ויש לנו את הטוב מכל העולמות. ויש לנו בעמוד השער של גיליון יום שישי, אתמול, סיפור על גני חיות. תראו, גם גני חיות. יש גני חיות היום מגוננות על בעלי חיים, שאיל מלא היו אותם גני חיות, ספק אם בעלי החיים האלה היו בעולם. למשל, ישנו הזאב המקסיקני. הזאב המקסיקני היה פעם חיה שעמדה על סף השמדה, ואז מאגר ה-DNA של היצור הזה היה הולך לאיבוד, וזה נזק גדול, זה צער גדול, כי הדבר הזה אי אפשר לשחזר אותו. מה אתה עושה? אתה יכול לקחת זאבה מסוג אחר, ולקחת DNA של זאב מקסיקני שהלך לעולמו, לא תקבל זאב מקסיקני טהור, כפי שהכרנו אותו מזה עשרות אלפי שנים או מה. אז הכניס אותו לגני החיות, אז הנה הוא נמצא בגן החיות של סנט לואיס, והוא מתרבה במהירות כזאת, שעכשיו אתה עומד בפני ברירה. מה אתה עושה? גני חיות, התקציבים שלהם מוגבלים. יש לנו גן חיות אחר, למשל, בקופנהגן. אריות. אז הלוויה מביאה גורים, והם כאלה חמודים וזה. אל תתקרב אליהם, מפני שהיא תאכל אותך חיים. היא גם אימא וגם לוויה. בסדר. מה אתה עושה כשיש לך עודף ואין לך מקום? וזה עולה כסף ותקציב, ואין להם תקציבים. התקציבים הולכים ומקוצצים בגלל המשבר הכלכלי בעולם. וצריכים לשמר מקום גם לחיות נדירות אחרות. אז יש שתי גישות שונות לגמרי בארצות הברית ובאירופה. באירופה נותנים ללוויה להביא גורים לעולם, והיא מגדלת אותם עד גיל שנתיים, ואז חברים וחברות, אם לא צריך אותם ואין להם מקום, זה נקרא קלינג, באנגלית יפה, ככה, C-U-L-L, קלינג. הורגים אותם. הרדמה, לא הרדמה, הורגים אותם. מחסלים אותם. בארצות הברית לא רוצים להגיע למצב כזה. אז נותנים להם גלולות למניעת הריון. אז יש לנו כאן סיפור על קופת אורנגוטן. היא מקבלת גלולות רגילות למניעת הריון. אפקה, שמים לזה ביוגורט. היא מקבלת את היוגורט בערב, היא אוהבת את היוגורט, והיא לא נכנסת להיריון, היא כבר בת 8. הבאים האירופאים אומרים, זה לא מוסרי, זה לא אומני, מפני שיש לה זכות להביא צאצאים לעולם. אומרים להם האמריקנים, אל תבלבלו את המוח, מה הזכות הזאת? שהיא תביא צאצאים, אחר כך לא יהיה להם מקום ונצטרך לעשות להם קלינג, לחסל אותם, אנחנו לא רוצים. לא רוצים. אז הסיפור הזה על שתי הגישות האלה הוא מאוד מעניין, הוא באמת מעניין. והוא מובא בהרחבה רבה דווקא בעמוד השער, ואני אומר את זה לזכותו של העיתון. שגם דברים כאלה צריך להביא לעמוד השער, ולא רק את מה שקורה בסוריה והמשבר הכלכלי והאולימפיאדה, שקצת מתחילה לעלות על העצבים. הארגון הבריטי, איך נגיד בעדינות, לא עומד על הגובה. קודם כל, הם עשו כזאת היסטריה שלונדון נטושה עכשיו. אתה בא לרכבת התחתית בשעות העומס, אתה הולך יחידי בפרוזדורים שם. הלונדונים כל כך נבהלו שברחו מלונדון. הסיפור עם הכרטיסים, גם הוא לא סיפור פשוט. ועכשיו הם גם כועסים על מיט רומני, כי הוא העיז לבוא לבקר אותם, אז הוא העיר כמה הערות על הבלגן הבריטי. ובוריס ג'ונסון, ראש העיר לונדון, אמר לו, שמע, אתה ארגנת את משחקי החורף שם בטוסון אריזונה, נדמה לי זה היה, או באחד המקומות האלה, אתה משווה את זה ללונדון, אתה ארגנת משחקים in the middle of nowhere, אבל האמת היא שרומני צדק, הם בלגניסטים הבריטים. אחרת, למה הביאו 18,000 חיילים, אם לא הצליחו להסתדר עם חברות הביטחון שהם מגייסו? טוב, אנחנו עדיין עם דברים מאוד חשובים, ואני כאן, את הסיפור של מאמר המערכת מה-Wall Street Journal על כך שהקונגרס בסוף לא קיבל החלטה לגבי החוק שמחייב חברות פרטיות ובנקים והכל לשלב את מערכות האינטרנט שלהם ביחד עם המערכות הצבאיות כדי לתת יתר ביטחון מפני התקפות של מה שנקרא Cyber Attack, התקפות על המערך הקיברנטי. אז כבר דיברנו על זה, ועם הרבה מאוד ביקורת. יש כאן עוד כמה וכמה דברים, אם אנחנו כבר עם ה-Wall Street Journal, הגיליון של אתמול והיום, גם הגיליון של היום. אז בואו רק נספר לכם שהופיע אצלנו, לא בהבלטה רבה, שבספרד נעצרו 3 אנשי אל-קאידה,
עם כמות גדולה מאוד של חומר נפץ בידיהם. זה אחד המעצרים החשובים ביותר. החבר'ה האלה בכל הרצינות התכוננו או בספרד, או באיזושהי עיר אירופאית, שזה שיושב בשמיים, השם ישמור כמו שאומרים, אולי גם במשחקים האולימפיים שם. הם התכוננו למשהו רע מאוד, ועקבו אחריהם ועשו עבודה טובה. הם קיבלו מידע מאיזושהי סוכנות מודיעין, הם לא רוצים להגיד של איזו מדינה. זה סודי, הכל שמור, אבל העיקר שתפסו אותם. ועוד סיפור על המונסונים שלא באים בהודו. רעב גדול שם, זה צרה צרורה. המונסון זה דבר כל כך אמין ובא באיתו והגשם. עכשיו יש לזה היבט אחר. מפני שאין גשמי מונסון, בחלק מהמקומות אין בכלל גשמים, בחלק מהמקומות זה לא אותו מונסון שיורד ויורד ויורד ומגיע שם לעשרות סנטימטרים, לגובה עצום שם המדד. אבל חלק מהחשמל בהודו בא ממקורות מה שנקרא הידרו-אלקטריים, זאת אומרת נהרות גדולים ושוצפים, והמים נופלים אל תוך הטורבינות המחוללים, הגנרטורים שמחוללים חשמל, ועכשיו גם יש פחות מים, אז יש פחות חשמל. גם העיקרים האומללים, במקום לזון את השדות, את הגידולים שלהם בגשמי המונסון, הם נאלצים להשתמש במאגרים, וגם זה מוריד את גובה פני המים, וכל הדברים האלה במשולב הוליכו להפסקות החשמל האלה במזרח הודו. חברים, הפסקת חשמל שמונעת חשמל מ-680 מיליון בני אדם. אתם קולטים את זה? זה הרי לא נתפס, הכל שם כל כך ענקי. מדינה של מיליארד ומאה מיליון. זה עצום, עצום. עכשיו עוד סיפור על יפן. גיל הפרישה ביפן, פרישת חובה הוא 60. נכון שאם אתה רוצה להמשיך לעבוד, אז אתה יכול לבוא לוועדה, ואת יכולה לבוא לוועדה ולהוכיח ש... כדי למלא את העבודה הזאת והזאת, אנחנו קשירים מנטלית, פיזית וכן הלאה וכן הלאה, אז אפשר להמשיך לעבוד. אבל עכשיו יפן עומדת בפני מצב, הם לא מביאים ילדים לעולם. זה משהו, אתם יודעים, באוקטובר 2011, 23.3% מאזרחי יפן, מדינה של 106 או 108 מיליון בני אדם, אם אני לא טועה, זה המספר. 23.3% מהאוכלוסייה היו בני 65 ומעלה. תוחלת החיים הכי גבוהה בעולם היא יפן. וב-2050 זה יגיע ל-38.8%. אז יש להם בעיה, יש להם בעיה קשה מאוד. איך מתמודדים עם הדבר הזה? אז הם החליטו, הם עכשיו, הממשלה החליטה להעלות את גיל הפנסיה ל-65. אנחנו 67 ושוקלים לדבר על 70, וזה לא דבר כל כך מפחיד, אני חייב לומר לכם, מפני שיש לנו כאן מאמר, אני אביא לכם כאן מאמר מאוד מעניין, הנה, זהו, הוא נלקח לפואה, השבועון הצרפתי, שעוסק, עמוד השער, מראה לנו את אפיקורוס, ושחי... כמה מאות לפני הספירה ביוון, ואמר שצריך להטיל ספק בכל דבר. מכאן באה המילה אולי אפיקורוס, שמורד בעיקר ולא מקבל, לא מקבל את דרכי האבות. צריך להטיל ספק בכל דבר. ועוד אמר אפיקורוס שהזכות לחפש אושר, זאת אומרת, אנחנו צריכים לנהל את חיינו, גם את הניסיונות בחיינו, מתוך מינימום של נזק. זאת אומרת, צריך קודם כל לתת אפשרות לאושר, לאושר האנושי לבוא לידי ביטוי. וזה לא דבר מובן מאליו. הם כאן מביאים כמה וכמה הצעות איך לשמור על האושר הזה, הצרפתים. זה מתחיל בעמוד 34. וההצעה הראשונה שהם מביאים אותה, זה מתחיל בעמוד 36, אני רואה. כל הזמן להיות אקטיבי ועסוק. וצריך לעבוד גם, לעבוד ולהסתכר. לא חשוב מה הגיל. לא חשוב.
ולהשתדל שהעבודה לא תהיה עבודה לצורכי העבודה, אלא עבודה פרודוקטיבית. וצריך לשמור על חברה, על קשרים חברתיים ועל הכל. שום דבר לא השתנה מאז אפיקורס. הם לא במקרה מביאים את המאמר הזה לפואן, על הפילוסוף היווני הזה. מפני שאירופה היום במשבר, משבר קשה מאוד, והמשבר הזה אוכל בחברה האירופאית, מיליוני, עשרות מיליוני מובטלים, והאנשים האלה מסכנים, אלא הם בשביל מה לקום בבוקר. אז מנסים להיעזר בפילוסופים היוונים מן העולם של אז, כדי להסתייע בהם, כדי לראות איך אפשר לעמוד מול צוקות החיים. יש לנו כאן עוד סיפור אחר מהחשובים שבחבורה, אחר כך נקיים כאן איזושהי התנחתה, לשמיעת כמה צלילי מוסיקה, ואת הסיפור הזה אני רוצה להביא לכם מהניו יורק ריוויו אוף בוקס של ה-15 באוגוסט 2012. תראי שבתראי, וזהו מאמר שמתחיל בעמוד 32, והוא למעשה סקירה של שני ספרים, אחד נקרא Kill or Capture, תהרוג או תתפוס, המלחמה נגד המלחמה בטרור, ונשמת הנשיאות של אובמה. ספר שכתב דניאל קליידמן, שהוא בוא נאמר דמוקרט, זאת אומרת זה לא בדיוק כך, אבל במפה שלנו זה יצטייר כאילו שמאל וימין, אז הוא יהיה שמאל. והמאמר, הספר השני, הוא ביקורת על ספר נוסף כאן במאמר הזה, Power and Constraint, זאת אומרת כוח וריסון. והסיפור הוא סיפורה של נשיאות ארצות הברית מאז הזוועה הגדולה של ה-9-11 ב-2001, ורגשות הנקם ולא הנקם ואיך פועלים נגדם, של ג'ק גולדסמית. ומעניין, אחד הוא רפובליקני ואחד הוא דמוקרט בהשקפותיהם, אבל לשניהם אין אצלם ויכוח על כך שהנשיא אובמה הוא הפתעה עצומה מבחינה ביטחונית. כל מי שציפה מהאיש הזה להיות, איך אומרים בשפה ישראלית מודרנית, חנון כזה מהמפלגה הדמוקרטית, נכון, הוא מדבר על שלום העולם ואהבת עולם וללכת לפי החוק, והוא רץ להביא שלום כאן כשהוא עוד לא הבין מימינו ומשמאלו, ורץ לקהיר לשאת נאומים, ואמרו, איזה יונה, יונה צחורה, אבל הסתבר מהר מאוד שהאיש הזה במלחמה, בטרור, הוא נחוש בצורה שלא תתואר. עוד יותר מהנשיא בוש, והמלחמה שהוא מנהל בעזרת המטוסים ללא טייס, הדרונז האלה, היא מלחמה חסרת פשרות, חברים וחברות, זה לא רק אוסמה בן לאדן שחוסל בימי הנשיא אובמה. אתם יודעים, לאל-קאידה, היו, כשהוא נכנס לנשיאות, היו כ-30 מנהיגים בצמרת, 22 מהם כבר שוכני קברים. ויש לא מעט אנשים שלועגים לאובמה ואומרים, במקום לשלוח אותם לגואנטנמו, שזה נגד החוק הבינלאומי, ראינו עכשיו המצרים, אם אין לכם כתב אשמת, תשחררו אותו וכן הלאה, במקום לשלוח אותם לגואנטנמו, אז אוסמה בן לאדן, אוסמה בן לאדן, חס וחלילה, אז הנשיא אובמה שולח אותם לשמיים. זהו. והוא קילר רציני ביותר, האיש הזה, מבחינה ביטחונית. כך שבנושא הזה, מיט רומני לא יכול לבוא ולומר, אתה נסיך על השלור שלא נלחם למען הגנתה של אמריקה, כי הוא מאוד מאוד אגרסיבי, אובמה. זה מה שרציתי לומר. עכשיו, יש לנו עוד כמה עיתונים. כן, יש לנו... אני רציתי להציג לכם כאן. ירחון שכבר קיים איזה זמן, אבל גיליון ספטמבר 2012, שנקרא The Oprah Magazine. המגזין של אופרה ווינפרי. אותה כוכבת טלוויזיה, טוק שואו, האישה שיודעת להוציא, אפילו מגוס סלע, יודעת להוציא וידועים, סוחטי דמעות על כל מיני דברים. ויש לה כאן מגזין מאוד יפה לנשים, מה לעשות ואיך להתארגן, ובמגזין הזה יש בין היתר מאמר מאוד גדול, איך את יכולה לשנות את חייך, גבירתי?
ולא בצעדים עצומים, בצעדים קטנים, בין היתר, היא ממליצה, אני לא יודע, אולי פסיכולוגים אמרו להם, לארגן מחדש את החדר האורחים בבית. אז טפטים עליזים כאלה של נופים, אבל עיקר העיקרים הוא במצלמת טלפון רגילה, שמישהו יצלם אותך, גברתי, אותך. ואז להגדיל את זה, לעשות בזה ב-high definition, על הדפסה, על בד, ולמסגר את זה ולתלות על הקיר, ואז את תראי את עצמך, וזה יעשה לך טוב. או שכן או שלא, אני לא... את הדברים האלה לא ניסיתי, אני חייב לומר לכם, אני גם לא אישה, כפי שאתם בוודאי שומעים, אז אינני יודע להמשיך יותר מזה. סיפור אחר מביא אותנו לדר שפיגל, עמוד השער, סיפור איום ונורא. סיפור איום ונורא על... הוא מתחיל, כמו כל העיתונים הטובים, מתחילים בסיפור הפרט אל הכלל. אז סיפורה של אישה רוסייה שבצוק העיתים, היא הגיעה כמהגרת לגרמניה. ואין מצבה על הפנים, ואין לה, מה, אין לה כמעט מה להפסיד, אז היא מוכרת כליה. היא מוכרת כליה ב-8,100 אירו. כליה ב-8,100 אירו. אותה כליה, עד שהיא מגיעה לאותו אזרח גרמני שנוטה למות אם לא תהיה לו כליה, כבר מגיעה ל-81 או 82 אלף אירו. זה בלי הניתוח, בלי כלום, רק הכליה עצמה. אתם מבינים, אם אחרי כליה, עכשיו היא נותרה עם כליה אחת. עכשיו, העיתון מספר לנו שיש שוק עצום בנושא הזה, כולל העולם התחתון, כולל הכל, זה מאמר השער. יש לנו כאן עמודים 26-27, יש לנו כאן דיאגרמות, יש לנו כאן סטטיסטיקות. קשה להאמין. המוכר הממוצע הוא בין פחות מ-30, 28 ומשהו, והוא במצב כלכלי איום ונורא. הקונה הממוצע הוא במצב כלכלי הרבה יותר טוב, ובסביבות גיל ה-50. זה נורא. המחיר הממוצע של כליה לאומללים האלה, גם בארצות מוצאם, זה משהו בסביבות $480. כשזה מגיע לאיש שמשתילים בו, זה כבר $53,000. אז אתם מבינים שהמטווחים בדרך עושים את הכסף, והאדם מוכר את הכליה, והוא עם חיים כליה אחת. נורא, נורא הסיפור הזה. אל-אקספרס אינטרנציונל על סוריה, הכאוס, התוהו ובוהו ושפיכות הדמים. מה עוד אפשר לספר? זוועות על זוועות על זוועות. יש לנו אגב איזה צילום באחד העיתונים, אני כבר לא זוכר איזה, של שני אנשי מורדים חמושים שבאחת הערים תפסו איש הממשלה, ואז הם אוחזים בו ומושכים אותו ברחוב, ולראות את האימה על פניו של הנתפס, אתם כבר מבינים שמה מצפה לו. הוא, אין לו אשליות. הוא יודע מה הולך לקרות איתו. יש להניח בוודאות כמעט מוחלטת שהאיש הזה כבר לא חי. אולי נסיים את הסיבוב הזה עם Newsweek. ובעמוד השאר אנחנו רואים את מיט רומני, המועמד הרפובליקני לנשיאות, האם הוא קשיר לנשיאות או לא, איך הוא יכול היה בלונדון לומר את מה שאמר, גם הניו יורק טיימס יורד עליו, איך הוא אמר שישראל היא ירושלים, היא בירת ישראל, והפלסטינים, בגלל התרבות הארגונית שלהם, פחות מצליחים, דברים גזעניים, ולהגנתו יצא כמובן הוול סטריט ג'ורנל, שמאוד היה רוצה שאובמה ייפול בבחירות ויעלה רומני, כי הם רפובליקנים בנשמתם, ובא ואומר, כל חטאו של רומני הוא בכך שהוא אמר את האמת, גם בלונדון וגם בירושלים וגם בפולניה, הוא אמר את האמת. אז זה הפשע הגדול שהוא עשה. טוב, בואו נעזוב גם את זה ונעבור למשהו אחר. יש לנו בעמוד 9, יש לנו סיפור על אופרה ווינפרי. דיברנו עליה מקודם, קראנו מהעיתון, היא הייתה בהודו. והיא מתכננת איזושהי תוכנית טלוויזיה חדשה, והיא תיקרא אופרה's Next Chapter, הפרק הבא של אופרה. אז היא הגיעה להודו, והיא מאוד חגיגית ולבושה בסמלות אקסטרווגנטיות כאלה, ואדום וכן הלאה, והרחו אותה, משפחה הודית, הרחה אותה. ואז היא אמרה, אני שומעת שעדיין בהודו אוכלים בידיים. נו, נו,
העיתונות ההודית ירדה עליה רצח, עד גזענית, מה את בכלל מבינה? ההודים תמיד אכלו בידיים ותמיד יאכלו בידיים, זאת מסורת. אגב, אוכלים נדמה לי או ביד שמאל או ביד ימין, ביד מסוימת אוכלים, כי היד השנייה דרושה לכל מיני ענייני ניקיון במקומות נסתרים, אז לא נוגעים בה כי לא מכניסים אוכל. איך את מעיזה בכלל? ואוף, היא חטפה בראש. ועוד ציטוט, אני לא הכרתי את הציטוט הזה, אבל הוא מעניין, של אותה אתלטית בנבחרת האולימפית היוונית, שזרקו אותה בגלל הערה גזענית. מה הייתה הערה הגזענית? היא אמרה ככה, יש כל כך הרבה אפריקנים ביוון, שעכשיו יתוש הנילוס המערבי יכול ביוון להנות מארוחות ביתיות. אתם מבינים? טוב, נו, בסדר. אמרה את מה שאמרה. עכשיו קצת מוזיקה. הועיל ופתחנו בסיפורו של ראול ולנברג, 100 שנה להולדתו, ודני ריינר סיפר לנו על הניסיונות לגלות מה עלה בגורלו. אז אני רוצה להביא לכם ממש בשתי דקות קטע, והבאנו אותה, את הקטע הזה כבר בעבר, לא את הקטע הזה, אבל את הסימפוניה שכתב מרסל טיברג. מרסל טיברג נרצח בידי הנאצים ב-1944, הוא היה מלחין מאוד ידוע כבר בתקופתו, זרם באורכיו דם יהודי לא רב, אבל זה הספיק כדי לשלוח אותו לאושוויץ, והוא הספיק לכתוב סימפוניה, את הסימפוניה השלישית שלו, הוא היה מאוד ידוע באירופה. והוא לא שמע אותה מעולם, וכולם חשבו שהסימפוניה הלכה לאיבוד, אבל הפרטיטורה התגלתה, והתזמורת הפילהרמונית של בפלו השמיעה או הקליטה את הסימפוניה הנהדרת הזאת, וכאן התקליטור כאן מונח כאן על השולחן, והייתי רוצה להשמיע לכם ממש 2-2.5 דקות ולא יותר את הסקרצו, אלגרו נון טרופו, מתוך הסימפוניה השלישית של מרסל טיברג, ואחר כך נשוב לענייננו, יהיה לנו עוד כ-10 דקות, זה לא מעט זמן, נוכל לשוחח על הרבה דברים מעניינים. כאן בשבת עולמית. אל תלכו לשום מקום. מקררי סמסונג קונים ב... בפרק הבא של אנגלה,
אנגלה נחלצת לעזרתו של אנטוניוס רגע לפני שהכל קורס, בעוד אנטוניוס מנסה לשמור על ממשלה יציבה. האם אנטוניוס יצליח? האם יוון תנצל? האם הדרחמה חוזרת? אנגלה, בכל יום, רק ברשת ב'. בינינו, המציאות היא הטלנובלה הטובה ביותר. אז אם בא לך לברוח לשעה, פתח את הרדיו 95 או 95.5 FM. רשת ב', תברח למציאות. מזגנים, קונים ב... הליקון בשיתוף האופרה הישראלית מציגה פניני אופרה, הרגעים הרומנטיים הגדולים של עולם האופרה. אוסף חדש ובו מיטב האריות, הדואטים והקטעים התזמורתיים מקרמן, לבוהם, דון ג'ובאני, לטרוויאטה, איידה ועוד. פניני אופרה, הרגעים הרומנטיים הגדולים. אוסף כפול במחיר מיוחד, עכשיו בחנויות המוזיקה והספרים המובחרות. בינינו, המציאות היא הטלנובלה הטובה ביותר. אז אם בא לך לברוח לשעה, פתח את הרדיו 95 או 95.5 FM. רשת ב', תברח למציאות. מקררי סמסונג, קונים ב... רשת ב', כאשר אמרתי לכם, עוד 10 דקות, כמעט 10 דקות לפנינו, וזה לא מעט זמן, בואו כמה ענייני רפואה על קצה המזלג. קודם כל נעסוק באלרגיות. אלרגיות זו צרה צורה. מהי בכלל אלרגיה? אלרגיה היא כשאנחנו באים במגע, חלק מאיתנו בא במגע עם איזשהו, נאמר, פריחה או איזשהו מאכל, בוטנים למשל, זה אלרגן רציני ביותר, ואז המערכת החיסונית של הגוף מפרשת את זה כפלישה של אויב זר, והיא נכנסת להיסטריה, וכשהיא נכנסת להיסטריה היא מתחילה להפעיל את כל מערכות ההגנה וסוגרת דרכי נשימה והעיניים דומעות והראש מגרד, הידיים מגרדות. במקרים קיצוניים זה יכול להוליך למוות. זה לא סיפור פשוט וסובלים ממנו ללא סוף. היום יש דעות חדשות, זה כבר כמה שנים בקרב המומחים שבאים ואומרים, יש לך ילד, תינוק, תן לו קצת להתלכלך, אל תשמור על ניקיון קיצוני כל כך, כי כשהוא מתלכלך וקצת נוגע עם היד באבק ואחר כך שם אותה בפה, אז הוא פשוט יוצר מערכת חיסונית לגוף שלו בעתיד. וכשאנחנו שומרים על ניקיון מטורף, אז אנחנו מונים את זה ממנו. כל מיני דעות, אבל אין דברים לאשורם לגמרי. אנחנו לא יודעים ב-100% מה קורה שם. אבל יש כל מיני שיטות, ואחת השיטות היא לקחת, אם אנחנו יודעים שאדם הוא למשל סובל מאלרגיה לפריחה של אני יודע מה, פקן, זה אלרגן גם די רציני, אז עושים תמציות מרוכזות מהחומר הזה, ואותו סובל, אותו ילד או מבוגר מקבל במרפאה זריקות במינונים קטנים כדי לנסות, כדי להקל עליו, וזה ככה, כאילו לאותת למערכת החיסונית, אל תשתוללי, זה לא שונא, זה לא אויב. וכשבאה התקפה בתוך מטע פורח של פקן, אז בסדר, זה פחות קשה. אבל זאת בעיה, כי צריך ללכת למרפאה ולקבל את הזריקות על בסיס קבוע. עכשיו יש שיטה חדשה. והיא לא חדשה, אבל היא משתמשים בה באיזה זמן, וזה נקרא Sublingual Immunotherapy. ולוקחים את אותן תמציות, באירופה נותנים אותן בכדורים. בארצות הברית השיטה היא שעדיין מנהל המזון והתרופות עדיין לא אישר לגמרי את השימוש, אז לוקחים את ה-liquid extracts האלה, התמציות הנוזליות האלה, ומשתמשים בהם או במשאף או בדרכים אחרות. וזה מניב תשואה טובה, כי טיפול ממושך בשיטה הזאת מביא לכך שבסופו של דבר, בסופו של דבר יש הקלה גדולה. סיפור אחר, והוא די מייאש, מביא אותנו ל-Wall Street Journal, והוא סיפור של תרופות מזויפות. לא מדובר בתרופות גנריות שפג תוקפן ואז מייצרים אותן בכל העולם, זה חוקי. מדובר בזיוף תרופות, זאת אומרת, חברת פייזר למשל, יש לה איזושהי תרופה. והיא השקיעה בה מיליארדים, ופיתוח תרופות זה סיפור של מיליארדים. אז באים כל מיני בתי חרושת לתרופות בעולם השלישי,
במקומות בהודו, בפיליפינים, ומזייפים את התרופה ומוכרים אותה ברבע המחיר, והרווחים האלה נמנעים מחברת התרופות המערבית. ואם לא יהיה לה רווחים מהתרופות, רוב התרופות נכשלות ולא מכניסות כסף, אז הם לא יפתחו תרופות חדשות, זה עניין רציני מאוד. אז הם מספרים לנו, חברת פייזר, שפועלת ביחד עם שירותי המודיעין, הביטחון האמריקנים, ומודיעים לשלטונות במנילה, הם יודעים באופן ספציפי במנילה, יש כך וכך מקומות שבהם מחזיקים מלאים גדולים מאוד של תרופות מזויפות. והפיליפינים אומרים, כן, בוודאי, זו שאלה, ומביאים שוטרים ועושים פשיטה על המקום, ולא מוצאים כלום. אז במקום אחר עשו פשיטה, מצאו כדורים מזויפים בערך גבוה מאוד של $200. במקומות אחרים לא מצאו אפילו את זה. איך זה יכול להיות? הם כאלה צדיקים. איזה צדיקים? המשטרה משתפת איתם פעולה, והיא אומרת, אנחנו עומדים לפשוט על המחסן הזה ולפשוט על המקום ההוא, תנקו את הכל מכל התרופות המזויפות. הם מנקים, המשטרה מגיעה, שום דבר, וככה זה נמשך. ובינתיים החברות האלה, החברות במערב, מפסידות מיליארדים. מיליארדים. עכשיו, סיפור נוסף, אנחנו מתלוננים על הביטוח הלאומי אצלנו, שהבירוקרטיה שמביאה לטרגדיות, ואין צורך להכביר במילים, כי כולנו מכירים את הסיפור הזה. אבל דעו לכם, גם בארצות הברית וגם במערב, הפרוצדורות, אני לא מדבר על ביטוח לאומי, אני מדבר על ביטוח בריאות, הן כל כך מסובכות, והולכות ומסתבכות כל הזמן. חברות הביטוח משתדלות כמובן לא לפשוט את הרגל, אז תרופה הזאת לא ותרופה הזאת כן, וזאת גנרית וזאת לא תוכל לתת, אדוני הרופא או גבירתי הרופאה, וכל דבר למלא תפסים. וישנה כאן תוצאה של מחקר, שוב פעם אני מצטט מהאינטרנשנל הטריביון של יום חמישי השבוע, שאומרת במפורש, חקרו ובדקו את הנושא הזה, ככל שאתם מכבידים על הרופא או הרופאה במשרד עם יותר מסמכים ויותר תפסים, הרופא או הרופאה יותר חשופים לשגיאות, והשגיאות האלה גם עולות בחיי אדם. גם עולות בחיי אדם. עכשיו, יש כאן מאמר נוסף, אבל לפני זה, בארצות הברית, כמה אנשים, אנחנו דיברנו על יום רביעי השחור, כשרופאים שסיימו, בחורים צעירים, בחורות צעירות, סיימו את בתי הספר לרפואה בבריטניה, ונכנסים לעבוד בבתי חולים, ויש עלייה של 6% במקרי המוות. מה המספר האמריקנים שמתים בגלל שגיאות של רופאים בבתי חולים? אז הערכות נעות בין 100,000 ל-200,000 לשנה, שמתים בגלל שגיאות של רופאים בבתי חולים ובמקומות אחרים. תארו לעצמכם דבר שכזה. טוב, די לנו בענייני רפואה, אני רוצה אולי לעבור לסיפור אחר שלא היה עולה בדעתנו. אתם יודעים, יש מה שנקרא genetically modified foods, זאת אומרת צמחים שהונדסו גנטית כדי לעמוד בפני טפילים ולתת יבול יותר גדול. ניקח למשל תירס, או אפילו חיטה שהונדסה גנטית לתת יבולים גדולים ולצרוך פחות מים וכל מיני דברים כאלה. הגבעולים שלהם כל כך קשים, שכשהטרקטורים באים לשלף להכין את השטח לעונה הבאה, אז הם מקבלים פנצ'רים בלי סוף. מי היה מלא בדעתו דבר כזה? אז עכשיו ישנם כל מיני חברות בארצות הברית לייצור צמיגים, שמייצרות צמיגים מקבלר עם כמה שכבות מיוחדות, כדי שהטרקטורים יוכלו להיכנס לשדה. Genetically modified foods. אנחנו רוצים לרמות את אמא טבע, והיא מכניסה לנו בסיבוב. אי אפשר. אי אפשר. גם עם השעון אי אפשר להתמודד, ואני אפרד מכם. תודה. תודה ליוג'ין לייזרוביץ' שלנו. תודה לרשת סימצקי על עיתונר. אני יצחק נוי. כל השבוע באינטרנט. שבת שלום.